תשמע בני, אם היא חוזרת בריאה ושלמה, אני מתחייב, כל השבתות אני שומר. אני מוריס אלול, הדוד של אורי מגידיש, שנחטפה מבסיס נחל עוז. ראו תמונה של אורי עם הזיכונים. וזה הייתה תקווה, כאילו חטפו אותה, אבל חיה. מגי ויוסקי, ההורים שלה, ישבנו ביחד, ואז אני אומר לו, תשמע, יוסי, לא יודע, יש לי הרגשה, יש לה שמירה מלמעלה. מגי, אמא שלה, עשה פרשת חלה, והיה בפרשת חלה הזו משהו מדהים. היא אמרה, זה לכבוד כל הבת שלי והחטופים והכל. יש איזה צילום של האימא, של מרגלית, עומדת ועושה הפרשת חלה. בזמן שהיא מתפללת, פתאום כמעט בדרך אגב יוצא לה מהפה, הקדוש ברוך הוא, אני אוהבת אותך. זו רוחניות בדרגתה העליונה ביותר. הביאו ספר תורה בכל העיר. רקדו איתו לכבוד כל החטופים וזה, ואמרו לו, יוסקי, בוא, הכניסו את הספר תורה לתוך החדר שלה. הילדים שלי, הם אמרו, יאבא, תרום גם אתה משהו, תעשה. בגלל זה אני לא יכולתי להגיד להם לא, כן, כולם עושים. אז מה אני מפסיד? אני אעשה שמור שבת בשביל אורי שתחזור בשלום. אתה תשמע, בני, אם היא חוזרת בריאה ושלמה, אני מתחייב, כל השבתות אני שומר. יום ראשון, אחרי שבת, בערב, אני בעבודה וסיפרתי להם שיש לי אחיינית חטופה מהמשפחה שלנו וזה. ואז הוא אומר לי, תשמע, שמעתי עכשיו ברדיו שחררו את הצבא. חשבתי שהוא עובד עליי. אני עובר לרשת בית, אני שומע קצת חדשות. טוב, נחזור על הידיעה שהתחלנו בה. החיילת אורי מגידיש שוחררה על ידי צה"ל לבד. רק הוא אמר לבד. אני מתפרץ בבכי, ומיד התקשרתי לבן שלי, הוא עוד לא אמר לי שלום וזה, הוא אומר לי, אתה רואה אבא, אמרתי לך, אתה רואה מה זה שמירת שבת, אלוהים שמע על התפילה שלך, ושלושנו בוכים, הוא אומר לי, אתה רואה אבא מה זה שמירת שבת, אתה רואה איזה כוח יש לשבת. זה היה משהו מדהים, כל הרחובות מפוצצים במכוניות שנוסעות וצופרות. כשנכנסתי לשם, אמרתי לאבא שלה, אמרתי לך, יש לה השגחה מלמעלה. תפסתי את הראש, נשק אותי, אומר לי, אלוהים, הכל מ... סוף סוף ראיתי אותה, חיבקתי אותה, ואז הראיתי לה את הוואטסאפ. עכשיו אני צריך לשמור שבת. זה שאת פה, זה כל השמחה. אז הבא, ברוך השם, אני כבר שתי שבתות שומר מאז. זו הייתה שבת שעברה, שבת, ובעזרת השם שבת הבא. אני מניח תפילין כל יום. אז לאט לאט, זה נס... גלוי שקרה לי, זה הכל. אני לא יכול להגיד משהו אחר. תאמינו, תתפללו, אלוהים אוהב אותנו, שומע את התפילות שלנו, תהיו מלוכדים, תתחזקו, תעשו מה שאתם יכולים. יהיו ניסים ונפלאות.